שלום לרמטכ"ל, רב אלוף בני גנץ. שלום. מתרגש? במידה מסוימת כן, שמע, סוף של פרק. ארוך, משמעותי, הרבה טוויסטים בעלילה, מעניין. כן, בעיקר אבל בתחושת סיפוק יותר מאשר תחושת התרגשות. מה הדבר הכי חשוב שעשית כאן כשיסכמו את כהונת בני גנץ על הכיסא הזה? איך אתה רוצה שיזכרו את התקופה הזו? תקופה של הרבה מאוד עשייה, הרבה מאוד פעילות מבצעית, יומיומית, בכל הזירות, בכל הגזרות, בכל העומקים, בכל התווכים, מערכות רחבות. רחבות מדי אולי? לא. מה שצריך, אתה יודע, החיים זה לא תוכנית כבקשתך. צוק איתן זה סיפור הצלחה מבחינתך? אני אומר בפעם, מי יודע כמה, שצוק איתן זה מבצע מוצלח, שבוצע בהקשר שלו, בתנאים שלו, אל מול ההישגים שהציבו. יש בו קשיים, יש בו בעיות, כמו בכל דבר אחר, אבל התשובה היא כן, צוק איתן בעיניי מבצע מוצלח. פרסום בחדשות ערוץ 2 בסוף השבוע האחרון, אומר השר נפתלי בנט, אנחנו יודעים על מנהרות חדשות של חמאס לתוך שטח ישראל. זה לא נכלל בתוך הספקות שיש לגבי המבצע הזה? כל אחד ייקח את זה לאן שהוא רוצה. אני בוודאי לא אתווכח עם השר נפתלי בנט בתקשורת, ואני בוודאי לא אדבר על נתונים מודיעיניים ואו מבצעיים בתקשורת. צה"ל פעל בנקודת הזמן שהוא פעל אל מול כל המידע שעמד לרשותו ואל מול כל הממצאים שעמדו בשטח באותה נקודת זמן. ובהחלט השגנו את היעדים שלנו. עדיין סביר להניח שחמאס יחדש את מאמצי ההתעצמות שלו, כפי שהיה בכל אחת מהמערכות שאיתם נדרשה מדינת ישראל להתמודד ב-67 שנות. כך היה בצפון, כך היה בדרום, כך תמיד יהיה. האויבים שלנו לא אחרי מלחמה לא התעצמו מחדש. ונצטרך להתרגל לעובדה שמערכות קצרות זה משהו שהוא לא תמיד ישים. אנחנו שואפים ככל שניתן לקצר את המערכות, כך גם היינו רוצים לראות בצוק איתן. אף על פי כן, המערכה התמשכה, משום הצורך המבצעי להמשיך ולטפל במנהרות, משום האפשרות המבצעית להמשיך ולהגן באמצעות מערכת הגנה אווירית, משום אילוצים אסטרטגיים מאוד רחבים בתוך המערכה הזו. ולכן החיים הם באמת לא תוכנית כבקשתך. השאיפה לקצר את המערכות היא בוודאי שאיפה נכונה, אני מאמין בה, ואנחנו צריכים להמשיך לחתור אליה. לעתים יש אפשרות שהם תתמשך קצת. אז אם גם חמאס ממשיכו מתעצם, וגם אזרחי ישראל היו 50 יום במקלטים תחת רקטות, איפה אתה רואה את ההישגים של המבצע נורא הזה? נורא פשוט, פגיעה קשה בחמאס, בתשתיות שלו, במבצעים שלו, ביצירת ההרתעה שלו, בניטרול המנהור התקפי שהיה פעיל באותה נקודת זמן, בהגנה על מדינת ישראל ותושביה, ובאי ויתור על אף אחד מהיעדים האסטרטגיים שהצבנו לעצמנו. מה לא ברור בזה? פשוט שורה שורה. אם אפשר לצאת מתוך צוק איתן להסתכלות רחבה יותר על הדרום, 9 שנים, לא רק כמובן תחת פיקודך, 9 שנים שבהם הסבבים הופכים להיות אלימים יותר, עם כמחירים כואבים יותר, כמובן חיי אדם, אבל גם היבטים תקציביים וגם לצד השני, וההיבטים גם הדיפלומטיים שיש לעניין הזה. האם בהסתכלות רחוקה יותר אנחנו לא מתקרבים לנקודה שישראל תצטרך לקבל החלטה על הכרעה ברצועת עזה, דרך אגב, יכול להיות גם בהיבטים של הסדר כזה או אחר, ולא כל פעם להגיע לעוד סבב ועוד סבב ועוד סבב. אנחנו יכולים לכבוש את רצועת עזה ולשהות בה ככל שהדרג המדיני יחליט. לדבר הזה יש משמעויות אסטרטגיות. מבחינה מבצעית הדבר הזה הוא אפשרי, כמובן שיש לו משמעויות קשות מבחינת הפעולה, אבל אנחנו יודעים לעשות את הסיפור הזה. ואם מדינת ישראל תחשוב שזאת החלופה המועדפת עליה, צה"ל ידע לממש את זה. מול זה יש אפשרות גם לאפשרות של התנהלות סבבי, של התנהלות מערכות מעת לעת. צריכים להיות מודעים לאפשרות שיהיו מערכות כאלה מעת לעת. תראה איך המדינה פה צמחה 67 שנים עם מערכות מעת לעת, לא פחות קשות ולא יותר לא פחות מורכבות, ובסופו של דבר הנה מדינת ישראל צומחת ומשגשגת. ולכן הבחירה היא בחירה אסטרטגית. רוצים לכבוש את רצועת עזה. זה דבר שהצבא מוכן ויודע לעשות אותו. אלה האפשרויות שעומדות בפנינו, או לכבוש את עזה ולהישאר שם, או להשלים עם סבבים אחת לכמה שנים? אפשר לכבוש את עזה ולצאת. אפשר לכבוש את עזה ולהישאר. אפשר לנהל מערכות מוגבלות. כל
קשת האפשרות הזאת עומדת לרשותנו. הגעה להסדר מדיני מתווך אחר? דבר אפשרי או לא ריאלי? אני לא יודע מה העניין של הסדר מדיני עם עזה. אין שם אף ישראלי. הסדרה בינלאומית, כזו אין, אחרת. אין אף אחד. ומה שקורה בעזה, לפי מיטב שיפוטי, זה שלטון טוטליטרי של החמאס על האנשיו, לקיחת אזרחיו כבני ערובה לתוך האירוע הזה. אני לא רואה שיש לנו במשהו, לא רואה את הפן המדיני בהקשר הזה. חמאס יחליט שהוא דואג לאזרחיו, ושיום אחד אולי יהיה הסדר עם הרשות הפלסטינית שיקרין גם על עזה, אז זה משהו אחר. אבל אין פה, יש פה בעיה ביטחונית, עם בעיה של משלטון טרור ששולט שם באנשים ומחזיק אותם באמת כבני ערובה אסטרטגיים. ולכן, בצד ההמתנה לצעדים מדיניים שיהיו או לא יהיו, ובהם אנחנו לא עוסקים, אנחנו צריכים להעמיד את הפתרונות המבצעיים שלנו. שיקום עזה זה משהו שהוא נכלל באינטרסים הישראלים? ישראל עושה כל מה שהיא יכולה על מנת לאפשר הכנסה פנימה של סחורות ושל אמצעים, ובהחלט חשוב מאוד לקדם את היכולות האזרחיות בעזה, בעיקר כי חיים שם אנשים. בעיקר כי חשוב שלאנשים יהיה מה שאנשים צריך. אני שמח מאוד שישראל מודעת לחשיבות של הדברים האלה, ומי שגורם לכך שמשאבים שמוקצים אולי לדברים מסוג X ילכו לדברים מסוג Y, ומאמצי הברחה כאלה ואחרים, זה בעצם חמאס שבקשה על הדברים האלה. לכן בכל זאת חשוב לנסות לקדם את זה. עוד שאלה אחת על המבצע, על המלחמה בהקשר הזה. פרסום ב-AP בסוף השבוע האחרון על כך ש-60% מההרוגים בהפצצות האוויריות של צה"ל היו נשים, ילדים וזקנים. מה אתה חושב על הנתון הזה? אתה אומר, אנחנו עשינו כמיטב יכולתנו, וחמאס, כמי שמשתמש באזרחים כמגן אנושי, הוא זה שאחראי? כן. וזהו. חד משמעית, אני פשוט יודע איזה מאמצים עשינו, כמה התרענו, כמה הזהרנו, כמה פעלנו, כמה בחנו את עצמנו. וכאשר ארגון טרור ממקם את עצמו מתוך סביבה אזרחית, במקום שתהיה בריכת שחייה בחצר, יש משגר רקטות בחצר, כשתוקפים את המשגר רקטות, זה מה שקורה. ואנחנו עשינו באמת את כל המאמצים. אני לא יודע לומר עד כמה הנתון הזה שכביכול מציגים אותו הוא נתון אמיתי ועל מה הוא מתבסס ו... אני חושב שגם חמאס דואג להסתיר חלקים גדולים מתוך הנתונים עצמם, מבחינת מי האנשים, למה הם משוייכים. לצהל יש נתונים אחרים? שוב, אני לא רוצה להתווכח עם איזשהו דוח ספציפי של אדם כזה או אחר, אנחנו ממשיכים לעקוב אחרי הסיפור הזה, וזה גם ייקח זמן, גם במערכות שעברו ראינו שלוקח זמן עד שבסוף גדולים את כל השמות ואת כל ההקשרים, ומגיעים לנתונים שהם טיפה יותר מדויקים. אבל גם שכך, אנחנו ממש לא שמחים מזה שאזרחים נפגעים. זה ממש לא משהו שאנחנו רוצים לעשות אותו. אני לוקח אותך ככה מתוך צוק איתן, אבל קצת רחב יותר ליחסים האמריקנים. כשאתה שומע את הצבא, אתה שומע על מערכות יחסים טובות, אבל גם בצוק איתן היה היבט מסוים שאמריקנים בעצם בנושא התחמושת והדברים הללו לא תמיד נתנו אור ירוק. אתה מוטרד מהיחסים האמריקנים, אתה מכיר את זה שנים רבות מהתפקידים שעשית שם. אני חושב שמערכת היחסים האמריקאים היא מערכת יחסים טובה וחשובה. היא טובה עד עכשיו, היא חשובה מעכשיו, ואני בטוח שכל אחד בדרג המדיני יעשה את מה שהוא צריך לעשות, ובדרג הצבאי אנחנו נמשיך את מה שאנחנו צריכים לעשות בשביל להמשיך ולשמור על היחסים האלה הדוקים ככל שניתן. בוא נדבר על תקציב הביטחון. בתקשורת צמד המילים הזה, תקציב הביטחון מתקשר בדרך כלל לפנסיות, לבזבוז, למשהו שלא מנוהל כראוי, המילה מנופח עולה הרבה מאוד פעמים. איך אתה רואה את זה? אני חושב שזה לא נכון. אני חושב שפנסיות של אנשים זה מה שמגיע להם כתוצאה מעשייתם לאורך שנים, וזה בכלל לא משנה אם הם היו בצבא, בקופת החולים, או שירתו כמורים בבתי הספר. הם זכאים לפנסיה, ואלה זכאים לפנסיה, ואלה זכאים לפנסיה. ואיפה רושמים את ההוצאה, זה ממש לא חשוב מבחינת המדינה, זו אותה הוצאה שיוצאת. ותקציב הביטחון הוא תקציב חשוב, שמאפשר למדינה הזאת להתקיים בביטחון. כן, אבל אף אחד לא מתחיל לקבל פנסיה מלבד אנשי הקבע, כשהוא יוצא לפנסיה בגיל 45. כל אחד מקבל גמלה בנקודה שבה הוא יוצא, ותעשו שיעורי בית, ותראו שגם במקומות אחרים, אנשים יוצאים לגמלאות מוקדם, והם מקבלים גמלה מגיל מוקדם, זה לא דבר חדש ולא יוצא לאף אחד. ואנחנו, מדינת ישראל, מייסדיה ואבותיה,
קבעו שאנשים ישרתו שירות בגיל, בשלב החיים הראשוני שלהם, כי צריך פה צבא צעיר וצבא דינמי. מה אתם רוצים, לוחמים בני 70 שיקבלו את הפנסיה בגיל 67, ככה נראה בשדה הקרב? ומה מצפים באמת? שהטכנולוג המשועמם שישכב פה 17 וחצי שנים שלו, בשביל להגיע לגיל 67, הוא יביא את הסייבר הבא? זה מה שמצפים, או שרוצים צבא צעיר, דינמי, חדשני, ויש לזה משמעויות, ורוצים שאנשים יהיו צעירים. הם זכאים לגמלתם בזכות ולא בחסד. וחוץ מזה, כמו שאתה יודע, עשינו הרי שינויים במבנה של הפנסיה, עברנו לפנסיה צוברת, התהליך הזה הוא תהליך שהוא משתנה. כל הצעדים האלה הם צעדי על האוצר. ואי אפשר כל הזמן לחבוט באנשים שבאמת עושים למען המדינה, את הטוב ואת הדרוש במסירות מאוד מאוד גדולה, מי בחזית ומי בעורף. ואני חושב שכל הטיפוס על הצבא בעניין הזה הוא גם לא מוצדק, הוא בעיקר לא הוגן, והוא ממש, ממש מסוכן בריאה עתידית. למי בדיוק יחייגו? למישהו שלא יהיה פה? מישהו שיבוא לעבוד? שיבוא לפעול? שיבוא להגן? לא, אבל בוא נפריד בין האנשים. אני לא חושב שחובטים באנשי הקבע. חובטים. חובטים באנשי הקבע באופן ספציפי. חובטים באנשי הקבע, כולכם הייתם פה, ראיתם את ארץ נהדרת ואת כל הדיבורים ואת כל הביקורות ואת כל הירידות האלה, השכם והערב. חובטים, ולא בצדק. החבטה היותר מרכזית היא במי שמנהל את התקציב אולי, או במי שבנה את המערכת האולי מנופחת הזאת. ואתה אומר, אנחנו רוצים צבא צעיר ודינמי. נכון. הוא גם יעיל. אני מבקש שתמצא לי בבקשה את הארגון הציבורי במדינת ישראל, שבשלוש שנים האחרונות למעלה מ-2,000 אנשים נפרדו ממנו. תוביל לי בבקשה את הארגון, תחזור, תגיד לי מצאת אחד כזה. לא תמצא רק בצהל. מנופח, לא מתייעל, לא משתנה. תביא לי בבקשה את החברה הציבורית האחת במדינת ישראל, משרד ממשלתי כזה או חשבית מקינזי, שישווה אותו לעצמו וישווה אותו לכל האחרים, מנופח, לא מתייעל, לא מקבל את הביקורת הזאת. יש לנו תמיד במה להשתפר. אנחנו מחפשים כל הזמן את השיפורים. אנחנו מבינים שהמשאבים האלה הם יקרים לעצמנו, והם חשובים למדינה גם במקומות אחרים. אנחנו לא מזלזלים בעניין הזה. אנחנו עושים צעדים נרחבים, אבל חברים, אנחנו חיים במזרח התיכון. בואו ניטול קורה מבין עינינו. ונבין שההשקעה הזאת היא באמת נדרשת לביטחוננו. אם לא נשקיע באנשים, אם לא נשקיע במוכנות, אם לא נשקיע באימונים, אם לא נשקיע בהתעצמות, מה יקרה פה מחר, מה יקרה פה בעוד 5 שנים? זה לא ניסוי כלים, זה המדינה פה. אתה חושב שצריכו לפתוח את ההסדרים הקודמים עם האוצר? הייתה תקופה עם לא מעט מחלוקות מול האוצר בשני. אפשר לבדוק את זה כל הזמן. אם רצו מודל קבע אחד, מסתבר שהוא יותר יקר, אמרנו שהוא יותר יקר, אז עכשיו רוצים לבדוק מודל קבע אחר, so be it, נבדוק מודל קבע אחר. אני לא נגד לבחון מחדש כל הזמן את הדברים. אנחנו מודעים לחלוטין שיש הרבה מאוד נושאים אחרים חשובים במדינת ישראל. אנחנו מכירים בסיפור הזה. אנחנו החברה הישראלית, אנחנו לא משהו אחר. החינוך, הרווחה, בתי החולים, התשתיות, אנחנו רואים את הצורך בזה, אנחנו לא רואים את הצורך. אתה שומע את השאלות האלה שלנו, אתה לא שואל את עצמך לפעמים איפה הפער התודעתי הזה מצד אחד הפעולות שצהל עשה, הפיתורים, הקיצוצים, הפעולות שאתה מפרט שצהל באמת עשה בתקופה הזאת, מצד שני... המערכון של ארץ נהדרת. בדיוק, זאת אומרת, תודעה ציבורית שהיא אחרת, זאת אומרת, איפשהו אולי צריך לבדוק את הנושא הזה כי הוא משפיע. אני לא יודע להסביר את זה, ואני לא, באמת, אני חושב שהדרך שבה צהל צריך להשפיע על התודעה הישראלית היא דרך העשייה שלו. אז זה מה שעשינו בסופת השלג. אז זה מה שעשינו בשובו אחים. זה מה שעשינו בעמוד ענן. זה מה שעשינו בצוק איתן. זה מה שאנחנו עושים כל הזמן. פשוט עושים את העבודה שלנו, ומצפים שהחברה תכיר בעניין הזה. אז יש מי שמוצא להעביר את מסרים אחרים, חבל לי. לאן עכשיו? הביתה. לנוח? כן. מה, הודו או דרום אמריקה? נראה. פוליטיקה, עסקים? לנוח. תוכניות בטח יש. תשאיר אותם לי. הרמטכ"ל, רב אלוף בני גנץ... שחרור נעים, ואיחלתי לחייל בהצלחה. כן, תודה רבה לכם, ותמשיכו את העבודה הטובה של גלי צהל, על שתי הקומות שלה, אחד להיות תחנת שידור שאמורה לשדר בצורה חופשית, ולכסח את הרמטכ"ל וזה בסדר, ולייצג את החיילים, איכן שהם נמצאים, יום ולילה, 365 ימים בשנה, במסירות רבה. תודה רבה לכם. הרמטכ"ל, תודה רבה לשיחה הזו. תודה. תודה.